טוב, אז הפעם אנחנו נעשה משהו אחר, בעצם לא משהו אחר, אנחנו נעשה כלל הצבא רק בגרסה קצת שונה, זה מה שהתכוונתי. גרסה שנייה של כלל הצבא. אוקיי. אז קודם כל מתחילים הפורמליזציה הזאת, ש... אוקיי. נגיד יש לנו אינטגרל, ובפי אני מסיים איזושהי, אני מציין איזושהי פונקציה, אז יהיה לי אינטגרל של g של פי, כפול נגזרת של פי dx, ואני יודע, תזרמו איתי כרגע. אם ככה, אני יכול לקבוע שנגזרת של פי dx מוגדרת לפי dt. כלומר, אני מגדיר את t להיות פי על x, עושה dt פי d... נגזרת של פי dx. עד כאן זה נותן לנו רעיון די דומה למה שעשינו. ואז אנחנו חישבנו את אינטגרל של g על t, כאשר את זה החלפנו ב-dt, נכון? ככה עשינו. ואז לתוצאה של זה הצבנו את מה שהיה לנו ב-t. ככה היה בשיטת הצבא הקודמת. עכשיו אנחנו הולכים לראות דרך אחרת. אנחנו נציב ש-x שווה משהו, ונתייחס כביכול ל-x הזה. כלומר, נגזור את ה-x ונמצא את ה-dx. ואז אנחנו נציב את זה, במקום כאילו כל הביטוי הזה את ה-dt, אני מקווה שעשיתי את זה, הנה זה פה. אז במקום כל הביטוי הזה, כן, אנחנו נציב את ה... מה שיש לנו במקום dx, נקבל ביטוי כזה, ואז אנחנו נמצא את t, ובעזרתו, אחרי שיהיה לנו את האינטגרציה הזאת, נציב את t ונמצא את האינטגרל. ואני יודע שזה ממש באוויר מה שעשיתי עכשיו. אני יודע. בוא נעשה דוגמה. אז הנה לנו אינטגרל. 1 חלקי שורש x כפול 1 ועוד שורש שלישי של x. שימו לב איזה שורשים יש פה עצומים. אם ככה, בואו נסתכל. ניקח ש-x שווה t בשישית. מה שאני הולך לעשות פה זה להיפטר מהשורשים העצומים האלה. x שווה t בשישית. אם ככה, אז שורש x שווה למה? שימו לב שיש פה הרבה שורשים של x. t בחזקת 3, נכון? שורש של t בחזקת 6 זה t בחזקת 3. אז במקום t בחזקת, במקום שורש x אני יכול לכתוב את ה-t הזה, נכון? הנה, במקום שורש x כתבנו t בשלישית. במקום שורש שלישי של x כתבנו t בריבוע. ופה למעלה, במקום dx נרשום, במקום dx, 6t בחמישית dt. זה מה שקורה כשאנחנו גוזרים את הדבר הזה לפי t. אוקיי? אז החלפנו את dx בזה. אוקיי, אם ככה, אז קודם כל שימו לב שיש פה צמצום של t בשלישית ו-t בחמישית, נשאר לנו 6 כפול אינטגרל של t בריבוע חלקי 1 ועוד t בריבוע dt. עד כאן בסדר. עכשיו, בוא נעשה לזה רגע חילוק פולינומי, ואני מקווה שכבר... אנחנו אולי נעבור על זה באיזה סרדון בפעם הבאה, אבל בוא נעשה משהו קצר. t בריבוע חלקי 1 ועוד t בריבוע. במה אני אכפיל כדי לקבל ביטוי דומה? ב-1. אז שמתי פה 1, 1 כפול הדבר הזה, נשאר לי t בריבוע פחות 1 כפול הדבר הזה, שזה פחות 1 ועוד t בריבוע, זה מינוס 1. הגעתי לפולינום שהדרגה שלו קטנה מהדרגה של הפולינום שאני מחלק בו, אני עוצר. התוצאה שלי היא 1, והשארית היא מינוס 1 חלקי הפולינום בו אני מחלק. ברור? לכן התוצאה של חילוק פולינום t בריבוע חלקי 1 ועוד t בריבוע זה 1 מינוס 1 חלקי 1 ועוד t בריבוע. יפה לנו. ואנחנו ממשיכים. אז יש לנו את 6 בחוץ, ועכשיו אנחנו מציבים את הביטוי הזה. אני מקווה שעד פה זה היה בסדר ומובן. אני מקווה. נציב במקום זה את הביטוי הזה, כי זה היה בדיוק חילוק פולינום, קיבלנו את זה. נעשה איזה אינטגרל. מה האינטגרל של זה? אז אנחנו יכולים לחלק אותו ל-2 לפי ליניאריות. יצא לנו במקום זה t, כן? כי זה אינטגרל dt. אז נכפיל ב-6, 6t. בחלק הזה, מה יש לנו פה? 1 חלקי 1 ועוד t בריבוע. האינטגרל של זה מה? האינטגרל של זה זה ארקטנגנס, נכון? יש לנו 1 ועוד t בריבוע. אז ארקטנגנס t, ולא נשכח להכפיל ב-6. ויש לנו פה מינוס. קיבלנו את זה. אז נציב את ה-t. כמה היה לנו t פה? t בשישית, בחזקת 6, היה x. אז כמה t שווה?
t שווה שורש שישי של x, בוא נציב אותו. במקום זה נציב שורש שישי של x, במקום זה נציב שורש שישי של x. נוסיף c, וסיימנו. אז מה עשינו? היה לנו את האינטגרל הזה, הצבנו במקום x איזה ערך t מסוים שבחרנו, במקרה הזה כדי שיצמצם לנו את השורשים. dx הצבנו במקומו שוב פעם, לפי הרעיון של השיטה שלנו, אנחנו עושים dx ל-dt, גוזרים את זה ומקבלים ביטוי ל-dx, במקומו הצבנו את זה. במקום ה-x'ים פה הצבנו את שורש t שווה t בשלישית. קיבלנו וחישבנו את הביטוי, והגענו לזה. הצבנו במקום ה-t את ה-t שלנו, וקיבלנו את האינטגרל. נמשיך, עוד דוגמה. רק כך נלמד מה שנקרא. אינטגרל של שורש 1 מינוס x בריבוע. dx, נציב x שווה סינוס t. עכשיו שימו לב, אנחנו נדבר פה על תחומים. במקרה הזה אנחנו בתחום שבין מינוס פאי חלקי 2 לפאי חלקי 2. וכשאנחנו מוצאים את האינטגרל בסופו של דבר, כדי לגזור את הביטוי הזה, לראות שבאמת קיבלנו את מה שיצאנו ממנו, כדי לראות שלא טעינו. אוקיי, אז אינטגרל של שורש 1 מינוס x בריבוע נציב x שווה סינוס t. אבל רק כדי שנבין איך בחרנו את זה, אז באופן כללי, כשיש לנו ביטוי מהצורה של שורש מספר מסוים בריבוע מינוס x בריבוע, ממליצים להציב a כפול סינוס t, כאשר ה-a שלנו זה זה. ה-a שלנו פה 1, לכן נציב סינוס t. כשיש לנו שורש, כאילו, הם אומרים סכום, מכפלה, הפרש, מנה, עם הביטוי הזה, אז כדאי להציב את ה-x שווה סינוס t כפול a. כשיש לנו ביטוי עם a בריבוע פלוס x בריבוע בתוך שורש, כדי להציב x שווה a כפול טנגנס t. כשיש לנו ביטוי עם x בריבוע מינוס a בריבוע, אז כדי להציב x שווה a חלקי קוסינוס t. אז במקרה שלנו יש 1 מינוס x בריבוע שורש x, כל זה בתוך שורש, לכן נציב x שווה a, שה-a שלנו 1, כפול סינוס t. התחום, הם מציינים שהתחום חשוב, יכול להיות שלא הבנתי עד הסוף להסביר למה אנחנו בדיוק עושים את זה. בכל אופן נציב x שווה סינוס t. נציב. ונשים לב שאחד מינוס סינוס t סינוס בריבוע t זה שור, זה קוסינוס בריבוע t, לפי סינוס בריבוע ועוד קוסינוס בריבוע שווה מה? שווה 1. לכן אם נבודד 1 פחות סינוס בריבוע t שווה קוסינוס בריבוע t. הצבנו. אם ככה, שורש זה קוסינוס t. אבל זה היה רק לשחק עם הביטוי. עכשיו אנחנו צריכים לעבור לאינטגרל. נזכור שה-dx, אם נגזור את זה, יהיה קוסינוס t dt. כלומר, קיבלנו שמה. האינטגרל הזה זה האינטגרל של קוסינוס t, נכון? זה המשחק עם הביטוי. נעבור את המשחק עם הביטוי, נציב. אינטגרל של קוסינוס t כפול, כפול dx. אבל מה dx שלנו? קוסינוס t dt. לכן קוסינוס t כפול קוסינוס t dt. כלומר, האינטגרל של קוסינוס בריבוע t, שזה שווה למה? אני מקווה שיש לי את הנוסחה מולי, אולי יהיה לי את הנוסחה מולי. כן, הנוסחה מולי, יופי. אתם רואים? זה הזהות שהשתמשו בה. אני חושב ככה. רגע, הנה. קוסינוס 2 אלפא שווה 2 קוסינוס בריבוע אלפא מינוס 1. נרשום. קוסינוס בריבוע אלפא שווה... סליחה. קוסינוס 2 אלפא שווה מה? שווה 2 קוסינוס בריבוע אלפא מינוס 1. אז בואו נפדד קוסינוס. קוסינוס בריבוע אלפא שווה למה? שווה ל 1 חלקי 2 פלוס קוסינוס 2 אלפא חלקי 2. וזה אכן מה שעשו פה. אולי כתבתי את זה בצד? יכול להיות? אולי, לא, לא רואה. בכל אופן זאת הזהות שהשתמשו בה, ולכן קיבלנו מזה את זה. בואו נעשה לזה אינטגרל. אז חצי בתוך אינטגרל זה חצי t, לפי dt הכל, כן?
ולביטוי הזה אנחנו נקבל רבע סינוס 2t, וזה למה? זוכרים את האינטגרל של f אלפא ואלפא x ועוד בטא? האינטגרל של זה זה 1 חלקי אלפא כפול f גדול אלפא x ועוד בטא. אז אינטגרל של קוסינוס זה סינוס, ואלפא שלנו היא 2, אז נחלק בחצי, ויש לנו כבר חצי בהתחלה, חצי כפול חצי זה רבע, ויש לנו סינוס 2t. אוקיי, אני מקווה שזה היה ברור. נמשיך. עכשיו יש לנו ביטוי עם t, בואו נהפוך אותו להיות ביטוי עם x. אז הצבנו x שווה סינוס t, נכון? זה מה שעשינו בהתחלה. מכאן אנחנו יכולים לגזור מה t. אם x שווה סינוס t, אז t שווה ארק סינוס של x. נציב. לפני שאנחנו מציבים, אני רואה שהם השתמשו פה בעבודה שסינוס 2t שווה לשני סינוס t קוסינוס t, שזה שווה לשני סינוס t. מה זה קוסינוס t? קוסינוס t זה שורש של 1 מינוס סינוס בריבוע t. לפי שוב פעם הנוסחה של סינוס בריבוע ועוד קוסינוס בריבוע שווה 1, תפרידו את קוסינוס בריבוע, תבודדו ותוציאו שורש. כלומר קיבלנו שזה שווה למה? אנחנו יודעים שסינוס t זה x, אז 2x, ככה הצבנו, כן? בהתחלה. x שווה סינוס t. אז במקום סינוס t נציב x, יש לי פה 2, אז 2x. במקום סינוס הזה נציב x, אז זה x בריבוע, כי זה סינוס בריבוע. קיבלנו את הביטוי הזה לסינוס 2t. והנה הוא כאן. אם ככה, אז האינטגרל של שורש תתתתה שווה לביטוי הזה, נכון? שזה שווה, אנחנו יודעים מה t שווה. t שווה לארק סינוס, ולכן נוכל להציב במקומו, ואנחנו יודעים מה סינוס 2t שווה. סינוס 2t שווה, כרגע הגענו למסקנה לדבר הזה. אז לא נשכח את הרבע, אז במקום 2 יהיה כתוב חצי, x שורש 1 מינוס x בריבוע פלוס c. אוקיי? אז ככה יצאנו מהביטוי הזה, הבנו שאנחנו צריכים להציב סינוס t, בגלל שהביטוי הזה דומה לביטוי הזה, ואכן מומלץ להציב את הביטוי הזה. התחלנו לחשב ולשחק עם הביטוי. אחרי ששיחקנו קצת, הגענו לביטוי שנוח לעבוד איתו. הצבנו פשוט במקום x את מה שרצינו. עשינו זה אינטגרל. בתוך האינטגרל ראינו שאנחנו, יש לנו t. אז בודדנו את t מפה, ארק סינוס x. ופה הייתה לנו טיפה בעיה. מה נציב במקום זה? סינוס 2 ארק סינוס x. אז שיחקנו עם סינוס 2t. הגענו למסקנה שהוא שווה לביטוי הזה. ואז הצבנו את סינוס t שווה x בתוכו, והגענו לביטוי עם x. לכן אז, היה לנו קל פשוט לשמור על זה. וקיבלנו את האינטגרל. נמשיך לדוגמה הבאה. אינטגרל של x בריבוע dx חלקי שורש 4 מינוס x בריבוע. עוד פעם, מה נציב? אנחנו רואים שיש לנו ביטוי מהצורה a בריבוע מינוס x בריבוע בתוך שורש, נכון? אתם רואים את זה? a בריבוע מינוס x בריבוע בתוך שורש. ולכן, ממליצים להציב x שווה a כפול סינוס t. נציב a שלנו, a בריבוע זה 4, אז a זה 2, אז נציב x שווה 2 סינוס t. אם ככה נזכור ש-dx שווה 2 קוסינוס t dt. אוקיי, אז קודם כל נשחק עם הביטוי שבמכנה. שורש 4 מינוס x בריבוע, נציב את ה-x שלנו, יצא לנו 4 פחות 4 סינוס בריבוע. נוציא 4 גורם משותף, נוציא אותו גם מהשורש, יהיה לנו 2, ובשורש יישאר לנו 1 מינוס סינוס בריבוע t, כי יצא לנו 4 גורם משותף. זה שווה למה? מה זה 1 מינוס סינוס בריבוע t? שוב פעם, סינוס בריבוע ועוד קוסינוס בריבוע שווה 1, אז 1 מינוס סינוס בריבוע t שווה קוסינוס בריבוע t. נציב. כלומר, קיבלנו 2 קוסינוס t. אוקיי. אם ככה, בוא נציב. x בריבוע, אנחנו יכולים להציב את ה-x שווה 2 סינוס t, ובמקום ה-dx נציב את ה-2 קוסינוס t dt. נקבל את כל הביטוי הזה. שימו לב, ה-x בריבוע. במכנה, אנחנו יודעים שהוא שווה 2 קוסינוס t, אז נציב.
כלומר, יש לנו אינטגרל של מה? שימו לב שכל זה מצטמצם, יש לנו אינטגרל של 4 סינוס בריבוע t dt. אבל מה זה סינוס בריבוע t? אנחנו יכולים להסתכל על זה כ... הנה, קוסינוס 2 אלפא שווה 1 מינוס 2 סינוס בריבוע אלפא. אז מה זה סינוס בריבוע t? סינוס בריבוע אלפא זה חצי מינוס חצי קוסינוס 2 אלפא. זהות. אם ככה, אז אפשר להסתכל על האינטגרל הזה. 4 מחוץ לאינטגרל. אפשר לאינטגרל את זה. חצי זה אינטגרל פשוט, כפול 4 לא לשכוח. גם פה. איך הגענו מזה לזה? כמו מקודם, אתם זוכרים? אותו רעיון, אותה נוסחה כזאת. האלפא שלנו, האלפא הוא 2, ולכן אנחנו כופלים פה בחצי, ולכן נשאר לנו 4 כפול חצי, ומתוך האינטגרל יש לנו עוד חצי, ולכן נשאר לנו מקדם של 1, סינוס 2 t, פלוס c, יפה. אנחנו הצבנו x שווה 2 סינוס t. לכן סינוס, אנחנו עכשיו רוצים להציב במקום t, אז נמצא את t. x שווה 2 סינוס t. סינוס t שווה חצי x, נכון? אם ככה, אז מה t שווה? t שווה ארק טנגנס של חצי x. אוקיי, אז לביטוי הזה יש לנו פתרון, פשוט נציב את t. מה עם הביטוי הזה? שוב פעם, אנחנו הולכים לשחק איתו. סינוס 2t שווה 2 סינוס x, 2 סינוס t, קוסינוס t, נכון? אבל מה זה שווה? 2 סינוס t, 1 מינוס סינוס בריבוע בתוך שורש, זה ממש כמו מקודם שעשינו אותו משחק. אז במקום סינוס t, אנחנו יכולים להציב את ה-x שלנו, כן? ששווה 2 סינוס t, אז זה פשוט יהיה x. ומה כאן? אנחנו יודעים שסינוס t זה חצי x, נכון? אם x שווה 2 סינוס t, אז סינוס t זה חצי x. אז מה זה סינוס בריבוע t? זה חצי x בריבוע. אוקיי, אז קיבלנו בסופו של דבר את הביטוי הזה לסינוס 2 t. אוקיי, אז במקום זה, כלומר במקום זה, עכשיו נחזור לאינטגרל שלנו, במקום הביטוי הזה נציב את הארק סינוס, במקום הביטוי הזה נציב את מה שיש לנו כאן. וקיבלנו את האינטגרל. אני מקווה שזה מתחיל לקבל קצת חוקיות, קצת חוקיות. ואנחנו נמשיך. אבל שנייה אחת. נמשיך. האינטגרל הבא. אינטגרל של dx חלקי x בריבוע שורש x בריבוע מינוס 1. אוקיי. אז יש לנו ביטוי מהצורה הזאת. ביטוי מהצורה הזאת כדאי להציב x שווה a חלקי קוסינוס t. אז x שווה 1 חלקי קוסינוס t. חשבתי הרבה מה שנקרא. אם ככה, אז מה dx שווה? מה הנגזרת של הדבר הזה? נגזרת של 1 חלקי x, רק נזכיר, זה מינוס 1 חלקי x בריבוע, אם אני לא טועה, כן? זה מה שזכור לי לפחות. או באופן כללי, זה הנגזרת של המכנה, נעשה את זה אולי באופן כללי, שנייה. 1 חלקי f של x, נגזור. למה זה שווה? מינוס f תג של x חלקי f של x. זה אני זוכר, ואם טעיתי אני מתנצל. רק f של x במכנה בריבוע. אוקיי, אז קוסינוס הופך להיות בריבוע. הנגזרת של קוסינוס זה מינוס סינוס, אז יש מינוס גם מהגזירה וגם מהנוסחה, אז המינוס מתבטל. נגזרת של קוסינוס זה מינוס סינוס, אז יש לנו פה סינוס. שוב פעם, המינוס יתבטל. ושוב פעם מדברים פה על תחום. 0 עד חצי פאי. ששוב, אני לא יודע להסביר את זה הכי טוב, אז אם מישהו יודע, בבקשה שיכתוב. אוקיי. אז שוב פעם, אנחנו הולכים לשחק עם הביטוי הזה. שימו לב שהרעיון של לשחק עם הביטוי שבמקומו אנחנו מציבים חוזר על עצמו. גם פה אנחנו עושים את זה. גם מקודם עשינו את זה. שיחקנו עם הביטוי הזה כדי להגיע לביטוי שנוח לעבוד איתו. גם לפני זה עשינו את זה. שיחקנו עם הביטוי כדי להגיע לביטוי שנוח לעבוד איתו. וגם עכשיו אנחנו עושים את זה.
בואו נשחק עם זה. אז אנחנו יודעים ש-x בריבוע זה מה? אם x זה 1 חלקי קוסינוס t, נכון? אז מה זה x בריבוע? 1 חלקי קוסינוס בריבוע t. סליחה שזה לא כתוב יפה. מינוס 1. שזה שווה למה? גורם גורם משותף, מחנה משותף, 1 מינוס קוסינוס בריבוע חלקי קוסינוס בריבוע. אבל מה זה 1 מינוס קוסינוס בריבוע? זה סינוס בריבוע t. לפי מה? סינוס בריבוע ועוד קוסינוס בריבוע שווה 1, לכן קוסינוס בריבוע מינוס, לכן 1 מינוס קוסינוס בריבוע שווה סינוס בריבוע. כל זה בשורש, אז אפשר להוציא שורש ממונה ומכנה, נקבל סינוס חלקי קוסינוס שזה טנגנס. נחזור לאינטגרל שלנו. באינטגרל מה אנחנו רואים? שיש לנו פה x בריבוע, אז נציב. נעלה את זה בריבוע, זה 1 חלקי קוסינוס בריבוע. במקום זה, כרגע הראינו שאפשר לכתוב פשוט טנגנס t. אז נכתוב טנגנס t. מה קיבלנו? רגע. ויש לנו כפול סינוס t חלקי קוסינוס בריבוע t. למה? בגלל זה. אם x שווה 1 חלקי קוסינוס, אז ה-dx שווה סינוס חלקי קוסינוס בריבוע t dt. אז נכפול ב-dx. כדי שכל זה האינטגרל יהיה ביחס ל-dt. אוקיי, מה נשאר לנו? בואו נראה. הקוסינוס בריבוע נופל. הסינוס בתוך הטנגנס נופל עם הסינוס הזה. נשאר לנו פשוט קוסינוס t. אינטגרל של קוסינוס t, שזה שווה סינוס t ועוד c. אוקיי. בעיה קלה. מה נציב במקום פה? אז אנחנו יודעים ש-x שווה 1 חלקי קוסינוס t, כי ככה הצבנו. אם ככה, אז קוסינוס t שווה 1 חלקי x. אבל יש לנו סינוס. סינוס אפשר לכתוב אותו בתור שורש של 1 מינוס קוסינוס בריבוע t. שוב פעם זה נובע מזה שסינוס בריבוע ועוד קוסינוס בריבוע שווה 1. נעביר אגפים, נוציא שורש. אוקיי, זה כבר נראה יותר קרוב. אז במקום קוסינוס בריבוע, אפשר לראות את זה בריבוע ונקבל 1 מינוס 1 חלקי x בריבוע. אנחנו יכולים לעשות מחנה משותף ולקבל את הביטוי הזה, ועוד c. אז הראינו שהאינטגרל שווה לביטוי הזה, ואז לקחנו את הביטוי הזה, סינוס t, ורצינו לעבור אותו לביטוי עם x, לכן שיחקנו איתו קצת, והגענו לביטוי עם x, וזה האינטגרל של זה. יאללה, נמשיך. האינטגרל הבא. אינטגרל של x חלקי שורש, 4 ועוד x בריבוע. מה נבחר בתור x? ולמה? אז מה יש לנו פה? a בריבוע ועוד x בריבוע. בתוך שורש. a בריבוע ותוך x בריבוע. זה זה. x שווה a טנגנס t. שווה לנסות את זה. בואו ננסה את זה. x שווה a שלנו זה. a בריבוע זה 4, אז a זה 2. ולכן ה-x שלנו יהיה a טנגנס t, שזה 2 טנגנס t. אם ככה נזכור ש... שוב פעם, שמים פה תחום, ש-dx שווה למה? לנגזרת של זה, שזה 2. הרי מה הנגזרת של טנגנס? רק נזכיר למי שלא זוכר. טנגנס t שווה 1 חלקי קוסינוס בריבוע t הנגזרת. תקנו אותי אם אני טועה. אז אם ככה, ויש לנו 2 בקדם, אז נשאר לנו בתור גזירה של זה 2 חלקי קוסינוס בריבוע t dt. אוקיי. כרגיל, אנחנו משחקים עם הביטוי הזה, ובמקום לכתוב את הדבר הזה, אנחנו הולכים לכתוב את מה שיש לנו ב-x, x בריבוע, ולכן זה יהיה 4, 4 ונוציא 4 גורם משותף כבר, אז 4, 1 ועוד טנגנס בריבוע. עכשיו, במקום זה, 1 ועוד טנגנס בריבוע, אני מקווה שיש לי פה את הזהות, נו. טוב, בכל אופן, 1 ועוד טנגנס בריבוע יש לה זהות, הנה. הנה הזהות. 1 ועוד טנגנס בריבוע שווה 1 חלקי קוסינוס בריבוע. אז אם ככה אצלנו, היינו כאן.
1 ועוד טנגנס בריבוע, 1 ועוד טנגנס בריבוע שווה 1 חלקי קוסינס בריבוע, אוקיי? 1 ועוד טנגנס בריבוע, 1 חלקי קוסינס בריבוע, זה שווה. נכפיל ב-4, נקבל את הביטוי הזה. זה אפשר להוציא משניהם שורש, זה 2 חלקי קוסינוס T. אוקיי, אז נחזור לאינטגרל. במקום זה אנחנו יכולים לכתוב 2 חלקי קוסינוס. במקום ה-x אנחנו יכולים לכתוב 2 טנגנס x, טנגנס t. במקום ה-dx אנחנו נכתוב 2 חלקי קוסינוס בריבוע t ועם dt. בואו נראה מה קיבלנו. אז זה נופל, או אם זה נופל, בכל אופן אחד נופל, קוסינוס t וקוסינוס בריבוע נופל, טנגנס t זה סינוס חלקי קוסינוס, אז סינוס נהיה לנו במונה, קוסינוס כפול קוסינוס זה קוסינוס בריבוע, 2 יוצא מחוץ לאינטגרל, קיבלנו 2 אינטגרל סינוס t חלקי קוסינוס בריבוע t dt. אוקיי, ועכשיו אנחנו נעשה עוד שלב, נציב u שווה, למה אנחנו מציבים? אפשר לראות שקוסינוס וסינוס קשורים בצורה של נגזרת, אז אני, לפחות ככה אני רואה את זה, זה נותן לנו רמז שאפשר לעשות שיטת הצבה נוספת פה. אז u שווה קוסינוס t, אז du שווה מינוס סינוס t dt. אם ככה, אז אנחנו יכולים להגיד שהאינטגרל שלנו שווה למינוס, כן? כי יהיה לנו מינוס בסופו של דבר. אם אנחנו נשים פה מינוס, אפשר לשים פה מינוס לפני הסינוס, ואז נוכל להציב את du, ואז בעצם סינוס t dt עם המינוס הזה יוכלו ללכת, ונקבל מינוס 2 אינטגרל של, במכנה יש לנו את u בריבוע, במונה יישאר לנו du, כי כל זה ייפול, כאילו אפשר להחליף. אוקיי, אז בוא נעשה אינטגרל. מה זה אינטגרל של 1 חלקי x בריבוע? זה כנראה 1 חלקי x, אם אני זוכר, אם אני רואה לפי מה שכתוב פה, כי דווקא את הנגזרת הזו אני לא בטוח זוכר. אז תבדקו אותי. בכל אופן, לדעתי זה 1 חלקי x, ולכן אנחנו מקבלים את הביטוי הזה. מינוס, כן? ולכן המינוס הולך. פלוס c כמובן. במקום u נכתוב קוסינוס, אז קיבלנו 2 חלקי קוסינוס t ועוד c. רגע. לאן? רגע, שנייה. קיבלנו קוסינוס t. עכשיו, מה זה קוסינוס t? 2 חלקי קוסינוס t, בואו נראה. הבנתי. שימו לב, 2 חלקי קוסינוס t שכרגע קיבלנו, זה 2 חלקי קוסינוס t שהגיע מפה. כלומר, הראינו שהביטוי הזה שווה ל-2 חלקי קוסינוס t, וכרגע קיבלנו 2 חלקי קוסינוס t, אז אפשר להחליף את זה בזה, ולהגיד שכל האינטגרל, שבסופו של דבר יצא לנו 2 חלקי קוסינוס t, הוא בעצם שורש של 4 ועוד x בריבוע, בתוך שורש, פלוס c. כי הראינו בהתחלה, ששורש של 4 ועוד x בריבוע, יוצא לפי הצבה הזאת 2 חלקי קוסינוס t, עבדנו על הביטוי, הגענו למסקנה שכל האינטגרל בסוף שווה ל-2 חלקי קוסינוס t, אבל הראינו ש-2 חלקי קוסינוס t זה זה, ולכן כל האינטגרל הוא בעצם 2 חלקי קוסינוס t, שזה בעצם זה, ועוד c לא נשכח, ופתרנו את האינטגרל, זה היה ארוך האינטגרל הזה, וקצת, אוקיי. מה שאנחנו נרצה להראות עכשיו, זה שיכולנו לפתור את האינטגרל שכרגע עשינו, אינטגרל של x חלקי שורש 4 ועוד x בריבוע dx, בצורה קצת יותר קלה. אז אינטגרל של x חלקי שורש 4x בריבוע, 4 ועוד x בריבוע dx, מה זה? אז אם ניקח את שיטת ההצבה הישנה הקודמת שעשינו, t שווה 4 ועוד x בריבוע. אם ככה, dt שווה מה? 2x ועוד dx, 2x dx, נכון? אוקיי, אז בואו נהפוך את ה-x הזה ל-2. אם נהפוך את, נשים פה 2, צריך לשים חצי לפני אינטגרל. אז במקום ה-2x פה, נוכל לכתוב, במקום ה-2x dx, נוכל לכתוב dt. במקום כל הביטוי הזה, נוכל לכתוב שורש של t. נקבל חצי.
אינטגרל, כל זה יתחלף ב-dt, חלקי שורש, כל הביטוי הזה יתחלף ב-t. t לא y. אם ככה, מה האינטגרל של 1 חלקי שורש t? זה כמו אינטגרל של t בחזקת מינוס חצי, נכון? שזה בעצם t בחזקת חצי, חלקי חצי. לא לשכוח שיש לנו את החצי בהתחלה, אז החצי הזה והחצי הזה נופלים. נשאר לנו t בחזקת חצי, שזה בעצם זה, זה שורש t. כלומר נשאר לנו שורש t ועוד c. אבל מה זה t? t זה 4 ועוד x בריבוע, לכן פשוט קיבלנו, הנה אינטגרל, שורש 4 ועוד x בריבוע ועוד c. וזאת הראינו דרך במקרה הזה יותר פשוטה לפתור, מאשר זאת, אפשר לראות. זה, לעומת זה. לכן רואים שניסיון באינטגרלים זה כנראה חשוב. אוקיי, ודבר אחרון, שוב נזכיר, שבשיטה הנוכחית בה אנחנו מציבים במקום x משהו, לא בשיטה הזאת, שזאת שיטה הישנה, הקודמת נגיד, לא הישנה דווקא, אלא השיטה הזאת, אלה דברים שקצת מכווינים אותנו מה כדאי להציב במקום x. עוד פעם, יש לנו שורש של a בריבוע, של a זה מספר, פחות x בריבוע, כדאי לחשוב על a סינוס t, a בריבוע ועוד x בריבוע בתוך שורש, כדאי לחשוב על a טנגנס t, x בריבוע מינוס a בריבוע בתוך שורש, כדאי לחשוב על a x שווה a חלקי קוסינוס t. שוב פעם, כשזה נמצא איפשהו בביטוי, כשזה בתוך סכום, הפרש, מכפלה, מנה, איפשהו בתוך הביטוי, כדאי לחשוב על זה. אוקיי, אז ראינו את שיטת ההצבה החדשה שבה אנחנו מציבים במקום x בביטוי את t שלנו, ואז אנחנו עובדים על הביטוי בדרך כלל, ומגיעים לאיזה ביטוי שקראנו לעבוד איתו. למשל בביטוי הזה, אז לפי הכללים שלנו ראינו שכדאי להציב x שווה סינוס t, עבדנו קצת על הביטוי אחרי שאנחנו מציבים את ה-x שלנו, והגענו לביטוי שאנחנו יכולים לאנטגרל, לא לשכוח את ה-dx. לביטוי שאנחנו יכולים לאנטגרל, ראינו שלא פעם השתמשנו בזוויות טריגונומטריות. ראינו שהגענו בסופו של דבר בדרך כלל איזה ביטוי כזה. ביטוי עם t, ולכן בודדנו את t, שזה ארק סינוס נגיד במקרה הזה, וביטוי עם סינוס 2t, עם פונקציה טריגונומטרית, שאז הבנו שזה בעיה, ולכן עשינו שוב פעם משחק עם הביטוי הזה, כדי להגיע לאיזשהו ביטוי עם x, שפשוט אפשר להציב במקום, ולקבל את האינטגרל בסופו של דבר. ושוב ראינו שכל הזמן דיברו על תחומים, כדי שזה יהיה תחום, אני לא הצלחתי להסביר את זה יותר מדי טוב, ואנחנו זוכרים שמאוד כדאי לגזור את זה, ולראות שאכן אנחנו מקבלים את מה שהיינו צריכים לצאת ממנו, כלומר, שזאת באמת הפונקציה הקדומה של הביטוי ממנו עשינו לאינטגרל. אני מקווה שזה היה ברור, למרות שזה היה קצת מסובך. הקרדיט לא לי, ותודה רבה לכם. זה היה כלל ההצבה השני, עשינו כבר כלל הצבה, זה כלל הצבה שני, בתוך שיטות אינטגרציה. תודה רבה וזה הכל.